거기 뭐? 그리고 הייתי מותר על זה אם הייתי אתה, אה? ונדמה לי שהבקבוק פוצץ אותנו מספיק! היי! תחזיר את הבקבוק. לא אחי, אין מצב. זה הבן שלי! בקבוק שלי! בית שלי! זה בסדר. למה אתה מחכה? תחזיר את זה! בוא נעצור כאן. לא חבר. נוכל... תביא לי. נו! Yeah.